אז מה שנעשה, נשאר פה עוד כמה דקות בשביל שאלות. אז שאלות, שאלות. אז מדברים פה על המלצה לפנות לפי תחבורה. אז מאוד נשמח, כן. יוצא לי לפעמים להיכנס לטוויטר לפי תחבורה, לראות איזשהו פוסט על קו מסוים או על מקום מסוים או על סיטואציה מסוימת, לצרף איזשהו סקרינשוט מדאטאבוס, והי, קלטנו את זה, תראו איזה מגניב. אז מוזמנים לעשות כמוני, אני חושב שלהפיץ את הבשורה זה מאוד מאוד יעניין את פי תחבורה בטוויטר. האם משרד תחבורה עושה משהו עם תלונות? אז אני חושב שכאן דיברו קצת, יש עניין של קנסות. להבנתי, קנסות אוטומטיים זה לא משהו שניתן הרבה, ואם הוא ניתן אז אולי לא מספיק. וגם זה משהו שבעזרת אוטומציה ובעזרת לזרוק את הנתונים על המסך נוכל לאתגר. בעצם הסדנה לידע ציבורי עושה בקשות חופש מידע, זה נקרא, ואפשר לבקש, אולי דורית תוכל לענות על זה יותר טוב ממני, אז אפשר להבין איזה קנסות ניתנים, ובעזרת המערכת שלנו אפשר להבין כמה אמורים להינתן. והפער הזה זה משהו שמשרד התחבורה יצטרך להצדיק אותו. עוד שאלות שמופיעות ב-Q&A. זה דרך אגב משהו שנעשה בעבר ועשינו איזשהו תחשיב שאם יופשטו קנסות ריאליים על פי ההתקשרויות דאז מול המפעילות, בעצם כל המפעילות יפשטו את הרגל מחר. זה היה להבנתי אחד הנושאים, הגורמים שדרבנו את פתיחת ה-API לסטטוס שהוא היום. אבל באמת לא יזיק לרענן את זה. אולי יפתחו עוד משהו. עכשיו, יש, עמרי בעצם שואל שתי שאלות. אחת, אם יש אפשרות לממשק עם רב-קו, התשובה היא שיש אפשרות, יהיה צריך פיתח כוח. היום אין אפשרות כי לא פיתחנו את זה, אבל אם אתה מתכוון לייצר איזושהי אפליקציה רב-קו ומוציא את הנסיעות האחרונות, ומתוך הנסיעות האחרונות לנסות להצליב את זה עם מה שיש אצלנו, אפשר, זה משהו שאפשרי לפתח תאורטית, אבל צריך ליזום וצריך לדבר וצריך לחשוב איך לקדם את זה. אם הכוונה היא לקבל נתוני רב-קו, כאן יש בעייתיות משום שהם נופלים תחת הגנת הפרטיות. כן, אוקיי, זה תלוי איך מפרשים את השאלה. אם אני פירשתי את השאלה שאם המשתמש יסרוק את הרב-קו של עצמו. כן, זה משהו שהוא מעניין. זה מעניין, אבל כן, לקבל נתוני רב-קו כן, פרטיים. יש נתוני מהירות או תשאול זמן בכל התחנות באופן נוח. אז יש נתוני מהירות, אפשר לראות בעצם את הנסיעה שאוטובוס ביצע, ועל כל אחת מהנקודות אפשר ללחוץ ולראות את המהירות. עבור חלק מהמפעילות המהירות היא תמיד אפס, כי כנראה האוטובוסים מצנזרים את המהירות של עצמם. אבל עבור רוב המפעילות אפשר לתשאל את המהירות, האם זה נוח? לא יודע, אולי לא מספיק. דן שואל, היי דן, איזה כיף שאתה פה, איך ניתן לראות בדאטה שהאוטובוס לא עצר? התשובה היא שאי אפשר לראות בדאטה כי אנחנו דוגמים בתדירות נמוכה מדי. אז אי עצירה זה משהו שיהיה מאוד מאוד בעייתי להראות. אלא אם כן, אם מראים שהאוטובוס היה בתחנה במהירות 80 קמ"ש, הוא כנראה לא יספיק לעצור. אז אפשר לעשות הסקות כאלה, אבל זה אלגוריתמיקה שבעתיד הנראה לעין יהיה קשה לתמוך בה. כן, למשל, אני יצא לי להגיש תלונה על אוטובוס שפשוט לא עבר, אני חיכיתי בתחנה והוא דילג עליי, אז זה למשל משהו שמאוד קל לראות, אבל באמת מהירויות זה עניין טיפה יותר מורכב. מה שכן, אם אנחנו יודעים איזה אוטובוס זה היה, אפשר להתלונן עליו, כן? זאת אומרת, עצם זה שהגשנו תלונה, לא צריך איזשהו רף ראייתי להראות שהמהירות שלו הייתה, לא הגיעה לאפס כי הוא עבר ליד התחנה. עצם זה שבן אדם אומר שהוא היה בתחנה הזאת, והנה תראו בנתונים שהאוטובוס גם עבר בתחנה הזאת וזה הקו, זה מספיק בשביל להתלונן. אז קובץ הדרכה, לא הכנו קובץ הדרכה, אבל אם זה משהו שמעניין אותך לעזור לנו להפיק, אז נשמח מאוד. איך עובד התרומה ל... גם יש את הסרטון שהכנת, נראה לי זה די יש מספק. את הסרטון שהכנתי,
האמת היא שאני לא יודע אם הוא מספיק אקטואלי. אפשר להשתמש, לחפש בעצם איך לתרום קוד לתחפ"ץ פתוחה ביוטיוב ולראות סרטון הדרכה שהכנתי, אבל נכון, יש אותו גם בגיטאב שלנו. איך עובד התרומה לקובץ עם פורק? זה משהו שכדאי להתייעץ בערוץ דיסקורד עם קהילת מעקב, כי זה טכני מדי בשביל הסקופ של השיחה הזו. לא התכוונתי לרב-קו, אלא למערכת מר-קו של אגף תחבורה ציבורית. עמרי מוסיף, אני לא מכיר את מערכת מר-קו. אני אשמח להכיר, אני חושב. אני לא יודע אם אפשר להתממשק לזה. אולי דורית או שי, אתם תכירו את מר-קו. או ש... כן, יש פה, עידו, אני רואה שונה. כתב שאפשר להתממשק. השאלה מה הכוונה? יש אתר שנקרא מרכב של, בפיתוח של הרשות, שמציג באמת גם את הפרופיל קו בדומה למה שראית נועם, וגם כל מיני סטטיסטיקות. אולי אפשר לתת לעידו לדבר. ננסה, אבל בכל מקרה, כאילו, בואו נפתח איזה שיח בסלאק עם עידו, ונראה אם אפשר לעשות כאן משהו נחמד. באמת רעיון טוב. מאוד פתוחים לרעיונות, זה כאילו, זה יהיה כיף להתממשק לעוד מערכות שעוסקות בנושא, כאילו, לא, לא, הנה, גם הצלחנו לחמם את עידו, אז זה טוב, אז הוא כבר ידבר איתנו. איזה כיף. נהדר, אז אני מקווה שעניתי על השאלות. את השאלות, אפילו כמעט עמדנו בזמנים, ואנחנו מאוד מאוד נשמח להמשיך את השיח בערוצים שנועם סיים. אז אני רוצה להגיד תודה ענקית לכולכם שהצטרפתם אלינו בכזו שעה, ולמתנדבים האלופים של תחב"צ פתוחה, לשי, לנועם, לאוריוך, לאביתר, לכל ה-5,000 ששכחתי, לכל הדור הקודם של הקוד, לדן, לאביב, למקס. יש כאן המון המון אנשים שעשו ועושים ועושות במלאכה, ויאללה, בלגן, אולי בסוף גם יהיה לי עכשיו אוטובוס לחזור הביתה. אז אמן. תודה רבה ולילה טוב. תודה לכולם, לילה טוב. לילה טוב.